אוקיי, איפה אנחנו חיים? תן תדרוך. אנחנו נמצאים בנחל עקב, שערות שולמית, שתי יפהפיות. בבקשה, יש יותר טוב מזה? הידיים מלמטה עובדות. איזה יופי. בוא ננסה, תראה לי. תשאיר את זה שעובד. שנייה אחת, תשים את היד. אתה בטוח שאתה מצלם איתה? מצלם. אוקיי. איזה יופי, חבל זה. זר התחל... הופה! אוי, איזה יופי. איזה... מדהים. דברים כאלה. איזה כיף. יאללה לסחוט ילדים. רגע, מישהו צריך להפיא אותנו מפה עכשיו. זה הקטע. לא תעלו. ג'ונג'ינג, בוא תעלו. תמשיכי עם המים, תמשיכי עוד עם המים. את יכולה משם לעלות. עם המים.